יש סוג של אכזריות שלא צועקת. היא לוחשת. היא צוחקת. והכי גרוע, היא משתמשת בקהל. בצידיים. ידיים שבנו דברים פעם, וכעת אחזו במגב במסדרון של בית ספר פרטי. הוא לא היה ספר מפני שנכשל. הוא היה ספר מפני שלפני 10 שנים, חברה שנשא את שם משפחתו קרסה. חובות. שותפים בוגדניים. הליך משפטי שנמשך שנים. ובסוף, משה נשאר עם מה שנותר, כבוד, והחלטה להתחיל מחדש מאפס, בלי לבקש דבר מאף אחד. באותו בית ספר, הוא היה הראשון להגיע והאחרון לצאת. אף אחד לא שאל למה. אף אחד לא שאל כלום. זה היה יום חמישי רגיל כשהקבוצה יצאה מהקפיטריה. 3 תלמידים. הסוג שמבלבל בין ביטחון עצמי לבין זכויות יתר. אחד מהם עצר מול משה. הביט ודלי. במגב. בידיים. ואמר, עם החיוך של מי שמעולם לא עמד בפניו. זה המקסימום שהצלחת להגיע אליו בחיים? השניים האחרים צחקו. משה לא ענה. המשיך לנקות. לא מפני שפחד, אלא מפני שכבר למד שלא כל קרב שווה את המאמץ. אבל בפנים היה שם משהו שכאב בצורה שונה. לא כעס, אלא הכרה. הייתי כמו האבא שלהם פעם, הוא חשב. היה לי אותו חיוך, וזה היה החלק שכאב הכי הרבה. מטרים משם. הוא ראה. עצר לי שנייה אחת, אותה שנייה שבה כל אדם בוחר מי הוא רוצה להיות. ואז חייך. התקרב לקבוצה ואמר, יש אנשים שנולדו לתפקידים מסוימים בחיים. החשוב הוא לדעת מה התפקיד שלך. התלמידים צחקו ביתר שאת. משה עצר. לא מפחד. לא מכניע. עצר כי הוא צריך היה לנשום לפני שיקבל החלטה. הדילמה שאף אחד לא רואה מבחוץ. הוא יכול היה לדבר. היה לו אוצר מילים. היה לו סיפור. היו לו טיעונים שהיו משאירים את אותו המורה ללא מילים תוך 30 שניות. אבל הוא ידע גם מה יבוא אחר כך. עובד ניקיון חצוף, הייתה לו בת בלימודים גבוהים. שכר לימוד שלא סלח לאיחורים. וגאווה שלאורך השנים למד לשמור בתוך החזה, לא מחולשה, אלא כדי להגן על מה שאהב הכי הרבה. אז הוא נשאר בשתיקה. אבל הפעם, השתיקה הייתה בעלת משקל שונה. כי מישהו צפה בו. ומשה לא ידע. מה שאף אחד בבית הספר לא ידע. לפני 3 שבועות, ההנהלה יזמה תהליך סודי לגיוס השקעה חיצונית. בית הספר עבר קשיים. והמשקיע הציב דרישה אחת לפני שיחתום על כל דבר. אני רוצה לבקר בבית הספר בלי הודעה מוקדמת. אני רוצה לראות איך אתם מתייחסים לאנשים שאף אחד לא מסתכל עליהם. הוא הגיע ביום חמישי. נכנס דרך המסדרון הצדדי. והדבר הראשון שראה היה עובד ניקיון שמושפל בזמן שמורה צוחק לצידו. עמד שם כמעט 2 דקות. רשם משהו בטלפון. והלך. למחרת בבוקר, המנהלת זימנה את כולם לאולם. נוכחות חובה. ללא הסבר מוקדם. כשכולם ישבו, היא נכנסה, ולצידה גבר בחליפה צנועה. הסוג שמבחינים בו לא מהרעש, אלא מהשתיקה שהוא גורם. ברצוני להציג את מר משה לוי. יונתן המורה קמת את מצחו. משה לוי? הביט אל עבר המסדרון הצדדי, והכיר. עובד הניקיון עמד שם. זקוף. ללא מדים, בפעם הראשונה. מר משה הוא מייסד קבוצת לוי, אחת מקבוצות החינוך הפרטיות הגדולות בארץ. הוא ביקר כאן אתמול באופן אנונימי. הוא רצה להבין איך אנחנו מתייחסים לאנשים שאין להם כוח להגיב. שתיקה מוחלטת. משה צעד לאמצע האולם. הביט בתלמידים. ביונתן המורה. ללא כעס. ללא שחצנות.
ואמר משהו שאף אחד לא ציפה לו. הייתי כמוכם פעם. הפסקה. לפני 15 שנה הייתי הסוג של אדם שלא ראה מי מנקה את הרצפה שעליה דרכתי. חשבתי שעמדה שווה ערך. לקח לי שנים וכישלון מוחלט להבין שזה לא כך. הוא הביט ישירות ביונתן. מה שהפתיע אותי אתמול לא הייתה האכזריות של התלמידים. צעירים עדיין לומדים. מה שהפתיע אותי היה אתה. מחנך שמלמד שהיררכיה מצדיקה השפלה. זה הסוג של חינוך שאני לא רוצה לממן. משה פנה לי מנהלת. אחתום על החוזה. אבל עם סעיף אחד, תכנית חובה של אתיקה ואמפתיה לכל הצוות הפדגוגי. אם מישהו יסרב, השותפות לא תקרא. הוא יצא מהאולם. ללא נאום. ללא תסועות שביקש. בחוץ, עצר לי שנייה במסדרון שבו ניקה את הרצפה יום קודם לכן. הביט ברצפה. וחשב על כל מה שאיבד, ועל כל מה שלמד לראות בגלל זה. יונתן המורה ביקש חופשה ימים לאחר מכן. 3 התלמידים חויבו לעבוד עם צוותי התמיכה של בית הספר במשך סמסטר שלם. אף אחד לא יודע אם שינה משהו באמת. אבל משה חשב שכדאי לנסות. ההבדל הגדול ביותר בין להשפיל לבין לחנך. הוא להאמין שהאדם שמולך עוד יכול להיות משהו אחר. הוא האמין. גם כשאף אחד לא האמין בו.